בואו נפתור שאלת בגרות מתוך שאלון 582, חורף 2020. הישר אל עובר דרך ראשית הצירים. הישר אל עובר דרך ראשית הצירים. ומונח למישור פאי. לא ידוע לנו המישור. הנקודה פי מינוס 1, מינוס 1, 2, היא נקודת החיתוך בין הישר אל והמישור פאי. לא צריך לצייר את הדברים האלה, בסדר? לא לחשוב שאם אני לא יודע לצייר, אז נקודת החיתוך, בסדר? מצא את משוואת המישור פאי, בסדר? אז נבדוק מה אנחנו יודעים, איזה מידע יש לנו, כדי שנוכל למצוא את משוואת המישור. אז משוואת מישור תמיד תהיה בצורה הזו, AX פלוס BY פלוס CZ פלוס D. שווה 0. לפעמים נותנים לנו 2-3 נקודות על מישור, אז אנחנו יכולים להציב. המטרה היא למצוא את A, B, C ו-D של כל משוואת מישור. עם הזמן גם למדנו ש-A, B ו-C הם מייצגים בעצם את הנורמה למישור, את הוקטור שמונח למישור. A, B ו-C זה וקטור שמונח למישור. אני יודע שהישר L מונח למישור, אז אולי אני יכול להוציא ממנו את ה-A, B, C, אם אני אוכל לבטא את הוקטור. אני יודע שיש לי שתי נקודות על הישר L. אמרו לנו שהוא עובר בראשית הצירים, במילים אחרות הוא עובר בנקודה 0, 0, 0, והנקודה היא נקודת החיתוך. שלו ושל המישור. זאת אומרת, הנקודה הזו נמצאת גם על הישר L, אז אפשר למצוא את הוקטור. נעשה ראש זנב, כן? בין שתי נקודות, 2 פחות 0, זה לא משנה מאיפה אנחנו באים, מינוס 1 פחות 0, מינוס 1 פחות 0. אז יש לנו וקטור שמונח לבסיס, סליחה, למישור פאי, הוא תכף יהיה בסיס. לפירמידה. אז כבר יש לנו את A, B ו-C. בואו נציב מינוס X, מינוס Y, אני מציב מינוס 1, ועוד C זה 2, שני Z, פלוס D. D לא ידוע, לא ידוע, אבל יש לי עדיין נקודה על המישור. הנקודה הזו נמצאת נקודה שנמצאת על המישור, אני יכול להציב אותה ולקבל את D. מינוס מינוס 1 זה 1, מינוס מינוס 1 זה 1, 2 כפול 2, פלוס D שווה 0. כמה זה? 4, 5, 6. D שווה מינוס 6. אני בא לפה, רושם מינוס 6. זהו, לא כזה סיפור, אבל מזה אנחנו לומדים שהרבה פעמים כדי למצוא משוואת מישור, אנחנו צריכים את הנורמל, את הוקטור שמונח לו. בסדר? אם מביאים לי כמה נקודות על המישור, אז הנטייה שלי תהיה לבנות משוואות, ואז למצוא את A, B ו-C. לדוגמה לבטא את B בעזרת A, את C בעזרת A ואת D בעזרת A, להציב ואז למצוא את משוואת המישור. במקרה הזה, בגלל ברגע שאמרו לי מונח, זה קיבע אותי. אפשר לכפול את המשוואה במינוס 1, כן? ואז לקבל X, Y, X ועוד Y מינוס 2Z פלוס 6. זה בסדר. אני אשאיר את זה ככה, כי ככה אני השארתי את זה, אז שישאר ככה. פלוס 2Z. מינוס 6 שווה 0. בסדר? זו המשוואה. בואו נעבור לסעיף ב'. סעיף ב', O, A, B, C, D, היא פירמידה ישרה. מה זה פירמידה ישרה? פירמידה שכל המקצועות שלה, המקצועות הצדדים, שווים. בסדר? אין לה נטייה. היא פשוט, כל המקצועות שווים. גם הגובה שיורד מפירמידה כזו, הוא תמיד ירד למרכז מעגל שחוסם את הצורה של הבסיס. למשל, אם הבסיס שלנו הוא יהיה משולש שווה שוקיים, אז הגובה של אותה פירמידה ירד בדיוק פה, הלא זה. מרכז מעגל שחוסם משולש, זה מפגש של אנכים אמצעיים, אז הוא יהיה איפשהו פה. אם זה משולש ישר זווית, זה AB הוא קוטר של המעגל שחוסם, נכון? זווית היקפית שווה 90 מעלות, לכן זה מרכז המעגל החוסם. גובה הפירמידה, הפירמידה ישרה,
ייפול פה בדיוק באמצע של A-B, באמצע הקוטר, במרכז המעגל. אז בדרך אגב, הוא פירמידה ישרה, שבסיסה ABCD הוא מלבן, יפה. אז אפרופו מה שאמרנו, לאן ייפול הגובה? הוא ייפול לנקודת מפגש התיכונים של המלבן. למה? אם מרכז מעגל חוסם את המלבן, המרכז שלו יהיה פה, בדיוק במפגש של של האלכסונים. למה? זה 90 מעלות, זווית היקפית ששווה 90 מעלות נשענת על קוטר, אז זה קוטר, גם זה קוטר מאותה סיבה. זה שווה לזה, שווה לזה, שווה לזה, מרכז המעגל. לכן הגובה ירד בדיוק לפה, לנקודת מפגש התיכונים של המלבן. שוב, מדובר בפירמידה ישרה, בסדר? ומלבן הנמצא על המישור פאי. המלבן הזה נמצא על מישור פאי, זה חשוב. הנקודות AB הן נקודות החיתוך של המישור פאי עם ציר X ועם ציר Y בהתאמה. הנקודות A, B זה חיתוך. אז בואו, לפני שאני אסרטט את זה, נתייחס לזה. אני בינתיים משתדל לא לעשות סרטוטים. יש כאלה, אני רואה ששמים סרטוטים תלת מימד במחשבים וכל מיני, דרך כל מיני תוכנות. אני חושב שעדיין אנחנו מתמודדים עדיין עם דף ונייר. אנחנו במינימום, במקסימום יודעים לצייר אולי קצת פירמידה גם העקומה. בסדר? אז לא, אני לא בעד התרשימים תלת מימד ולהסביר דרך זה, אלא עם הכלים שיש לנו. אז יש בסיס, מלבן, A, B, C, D. דיברנו איפה המרכז של הפירמידה אמרו ליפול. אמרו לי שהצלע A, אפילו אני יכול לעשות את המלבן הזה, אפילו בנפרד, כן? בואו נראה, יש בהתאמה על מה שעשיתי, A, B, C. A, B, C, D. אמרו לי ש-A נמצא על ציר X, זה החיתוך של המישור על ציר X, זאת אומרת שנקודה A נמצאת על ציר X. אם היא נמצאת על ציר X, יש לה איזשהו ערך X, אבל Y 0 ו-Z 0, כן? בגובה וברוחב היא לא, אין לה, היא 0. ונקודה B נמצאת על ציר Y. אז פה זה בדיוק שונה, פה יהיה לה Y, אבל אין לא Z ולא X. אוקיי, סבבה, הנקודות האלה נמצאות על המישור, שאני מקווה שהעתקתי אותו כמו שצריך, מינוס X, מינוס Y, פלוס 2Z, מינוס 6. אני עושה תמיד את הבדיקות האלה, דבר כזה יכול לגרור אותי לכל השאלה. טוב, אז פשוט מציבים, אני מציב את הנקודה הזו, X לא ידוע, מינוס X, מינוס 0, פלוס 2 כפול 0 זה פלוס 0, מינוס 6 שווה 0, אני אעביר X לצד שני, X שווה 6. אז נקודה A, אנחנו יודעים שה-X שלה זה 6. את אותו דבר עם B. מינוס X, לא ידוע. סליחה, מינוס 0, 0. ה-Y, עכשיו לא ידוע, מינוס Y. פלוס 2 כפול 0, אז זה 0. מינוס 6 שווה 0. זה מינוס Y שווה מינוס 6. מינוס 6 שווה 0. Y שווה מינוס 6. Y שווה מינוס 6. אז מצאתי את נקודה A ו-B. A, לא, סליחה, ב-A טעיתי. למה טעיתי? בואו נבדוק. מינוס X, מינוס 0, כן, מינוס 6. לא יודע למה מצאתי זה ככה. בסדר? מינוס X, מינוס 0 ועוד 0, מינוס 6, מאותה סיבה, שווה 0. נעביר X צד שני, X שווה מינוס 6, לא 6. בסדר, הלאה. ב' 1 מצא את שיעורי הנקודות A-B, ב' 2 מצא את שיעורי הקודקודים DC, ה-ABCD הוא מלבן, בסדר? הוא מלבן, ואנחנו רוצים למצוא את הקודקודים. מצאנו את A-B, שימו לב, זו שאלה נחמדה, היא גם מובילה אותנו לאט לאט, זה מאונח, תמצא את A-B, אחר כך תמצא את DC, נותנים לנו לנשום, להיבנות בשאלה הזו, זה נחמד, זה שאלות נחמדות. אוקיי. אז אנחנו, אני חושב שנתנו, הקדמנו את התשובה לשאלה הזו, אמרנו שמרכז, שהגובה ירד בדיוק לנקודת מפגש התיכונים. בסדר? נקודת מפגש האלכסונים. הנקודה O, נקרא לה, לא, O זה של הפירמידה. תכף נדבר על הנקודה הזו. היא אמצע של AC ואמצע של BD, אנחנו מכירים מלבן, נכון? ומה אמרנו? שוב, לא צריך להיות צייר גדול, נעשה ככה, זה יבוא מפה, זה פה. הגובה
זה הישר L, נכון? זה הוקטור שמצאנו קודם. זה הישר L. איפה הוא חותך? הוא מונח. הוא מונח למישור. הוא מונח למישור. ואיפה הוא חותך את המישור? בנקודה P. ומה אמרנו? איפה יפגע בבסיס? איפה יפגע? בדיוק בנקודת מפגש התיכונים, האלכסונים. נקודת מפגש האלכסונים. הוא ירד בדיוק ויפגע פה. זאת אומרת, מה המסקנה שלנו? שהנקודה הזו היא הנקודה P. כן? L פוגע בחותך את המישור בנקודה P ומונח לו, ולכן זו נקודה P. ואנחנו יודעים מה השיעורים שלה. P זה מינוס 1, מינוס 1, 2. אנחנו יודעים שהנקודה P היא האמצע של AC. אז אנחנו יכולים ללכת לפי נוסחת אמצע. לא צריך לעשות. כאילו, אם אתם רוצים לכתוב, תכתבו, אבל 0 ועוד, דוגמה, מינוס 6, ועוד ה-X של C חלקי 2, זה אמור לתת לנו את ה-X של P, את מינוס 1. אם נחלץ את זה, נקבל X שווה 4. זה מינוס 2 פלוס 6, נקבל 4. אני גם מסתכל, 4 ועוד מינוס 6, זה מינוס 2, לחלק ל-2, מינוס 1. בואו נעשה את אותו דבר פה. צריך להיות מינוס 1, אז פה צריך להיות מינוס 2. 0 ועוד מינוס 2, מינוס 2, לחלק ל-2 זה מינוס 1. פה צריך להיות 2, אז 0 ועוד 4, 0 ועוד 4, לחלק ל-2 זה 2. בסדר? אפשר לעשות את זה. כנ"ל P היא אמצע של האלכסון, BD. אנחנו צריכים להגיע למינוס 1, לכן 0 ועוד מינוס 2. כי מ-0 ועוד מינוס 2 לחלק ל-2 זה מינוס 1. מינוס 6, אני צריך להגיע למינוס 2. מינוס 6 ועוד 4. מינוס 6 ועוד 4 זה מינוס 2, לחלק ל-2 זה מינוס 1. 0 ועוד 4 לחלק ל-2 זה ייתן לי 2. בקיצור, לפי אמצע קטע, מה שנקרא נוסחת אמצע קטע, אפשר למצוא את הנקודות. נעבור לסעיף ג'. חשב את גודל הזווית בין הפאה הצדדית AOB בפירמידה ובין בסיס הפירמידה. עכשיו אנחנו נוגעים בסוגיה של זווית בין שני מישורים. איך מוצאים זווית בין שני מישורים? בעיקרון אנחנו צריכים ללכת לנקודת החיתוך, לישר החיתוך בין שני המישורים, ומשם לעלות אנך למישור אחד ואנך למישור השני. בדרך כלל הדברים האלה קורים יפה, בעיקר בפירמידות ישרות. כשזה לא קורה כל כך טוב, ואנחנו כבר לא יודעים איפה זה עובר, איפה זה פוגע, אם הפירמידה לא ישרה, אנחנו לא נדע, אז בדרך כלל הדבר הזה ניתן למצוא איתו על ידי זווית של הנורמה למישור הזה והנורמה למישור הזה. למצוא את הנורמה למישור אחד, למצוא את הנורמה למישור שני, ולמצוא את הזווית שביניהם על ידי נוסחה של זווית בין שני וקטורים. בסדר? זה לא המקרה פה. פה זה פירמידה ישרה, זה אומר שהמשולש הזה, AOB, שמדברים על המישור הזה, הוא שווה שוקיים. ישר החיתוך זה AB. ישר החיתוך זה AB. אני אלך לאמצע שלו, כי אני כבר יודע, אני לא מעמיד פנים. אנחנו יודעים, נכון, שזה תיכון והוא יהיה גם גובה. או מילים אחרות, אני מעלה פה גובה, נכון? מישר החיתוך, אני מרים 90 מעלות, מונה, אנך, בא לאמצע בכוונה, אני יודע שהוא יפגע איפה? ב-O, כי במשולש ושוקיים, הגובה והתיכון מתלכדים. ואז אני צריך גם להעביר 90 מעלות למישור הזה. שימו לב, אני פה באמצע, אני אקרא לנקודה M. אני באמצע AB. האם אני פוגש פה את נקודה P? האם אני פוגש נקודה P? בואו נסתכל, נבחן שוב את המלבן שלנו. נעשה הסתכלות כזו. זה A, B, C, D. זה האמצע P, נכון? נוריד פה אפילו את האלכסון הזה, אנחנו יודעים שזה האמצע. זה אמצע, זה ה-M. אנחנו יודעים בוודאות שהוא יפגוש את נקודה P. בסדר? לכן אין טעם שאני אמשיך. ועכשיו אני אוריד את הגובה, רגע, OP זה גם גובה. מה קיבלתי? קיבלתי בסך הכל משולש ישר זווית. זה M, זה P וזה O.
מי זו הזווית בין שני המישורים? זה 90 מעלות לפה. זה. הוא 90 מעלות עם ה... ישר חיתוך לכיוון הזה. מי זו הזווית בין שני המישורים? זו הזווית בין הישר הזה שהרמנו, ה-90 מעלות הזה, לבין ה-90 מעלות. כלומר, הזווית הזו. או מילים אחרות, OMP, אם אני בא לפה. עכשיו, בואו נסתכל. אני רוצה את המידות. PM זה קטע אמצעים, נכון? יוצא מאמצע צלע אחת אל אמצע צלע שנייה. אז מה הוא? הוא האמצע של AD. מיקמתי את הקודקודים כמו שצריך. דיברו איתי על, אני מקווה ש... AOB, נכון? AOB, משור AOB, בסדר. כן. PM הוא קטע אמצעים, כלומר, קטע אמצעים שווה למחצית לצלע הזו, אז אני יכול למצוא, לקחת מחשבון ולמצוא את ה-ID. כן, מה האורך של ה-ID? יש לי פה את המספרים. 4 מינוס 0 בריבוע, זה 4 בריבוע. 4 מינוס 0 בריבוע זה 4 בריבוע, ומינוס 6 ומינוס 2 מינוס מינוס 6 זה עוד פעם 4 ו-4 בריבוע. ואז על זה נוציא שורש. כפול 3, שורש של 48, נרשום. אז זה שורש של 48. נרשום אותו פה, אולי נצטרך להמשך. אני במחשבונים הישנים. שורש 48, אז זה שורש 48, נוסיף אותו לפה. שורש 48, לחלק ל-2, או כפול חצי. זה שורש 48, זה שורש 48 לחלק ל-2. הנה, כתבתי אותו פה. את OP אני יכול, נכון? אמרו לי ש-O עובר דרך ראשית הצירים O, בסדר? O היא ראשית הצירים. אז OP זה זה. OP זה זה, זה 0, 0, 0. וזו כבר דיברנו עליה. היא הייתה מינוס 1, מינוס 1, 2. אז בואו נמצא את האורך של OP. 0 מינוס 2 בריבוע, 2 בריבוע, נעשה איזה 2 פחות 0 בריבוע, מינוס 1 פחות 0 בריבוע זה 1, ועוד מינוס 1 פחות 0 בריבוע זה 1, 2, 3, לא, משהו, 2 בריבוע, סליחה, 2 מינוס 0 בריבוע, 4, 5, 6, שורש 6, מי זה? OP, OP, שורש 6. זווית, אפשר לעשות טנגנס, טנגנס של הזווית שאנחנו מחפשים, טנגנס אלפא שווה, שורש 6, חלקי שורש 48, שזה חלקי 2. בואו נראה. שורש 6, חלקי סוגריים, שורש 48, חלקי 2. 0,707, נעשה שיפט טנגנס, 35,26. הזווית היא אלפא, 35,26. מה שחשוב זה לדעת, לזהות את הדברים האלה, מה זה זווית בין שני מישורים, או זווית בין ישר למישור. גם לזה, תשאלו אותי שאלה אחרת, אני אתן לכם טיפ, איך אפשר לזהות זווית בין ישר למישור, כאשר בהגדרה הרשמית זה זווית בין הישר לבין היטלו על המישור. והרבה פעמים אנחנו, קשה לנו לזהות את זה, זווית בין ישר למישור. יש לי איזו טכניקה יחסית שאפשר לעבוד איתה ב-95% מהמקרים, ולמצוא בדיוק את הזווית הזו. חוץ מהמקרים הממש המסובכים או המתוסבכים. הוסיפו לנו עכשיו אינפורמציה. אומרים לנו, זה אני חושב אני לא צריך, גם זה לא. הוסיפו לנו נקודות FG, נמצאות על הקטע AB. בואו נעשה פה AB. AB, והנקודות F ו-G נמצאות על הקטע AB. בואו נסמן לדוגמה F פה. אני לא יודע את המיקום של הנקודות, שלא תחשבו שמסתכלים ויודעים איפה למקם אותם, גם אין צורך. מינוס 2 ו-0 ו-G. G זה מינוס 2, מינוס 4 ו-0. הראה כי FG, הערך מוחלט של FG, שווה לשליש AB. אז מדובר פה באורכים, כן? זה ערך מוחלט. באורך. להראות ש-FG, שאני עוד פעם גם יכול למדוד אותו בעזרת מחשבון.
בואו נראה את AB, כמה הוא? הנה AB. מה נעשה? בואו נחשב את AB. מינוס 6 פחות 0, 0 פחות 0 ועוד 0. זה שווה שורש 72. אוקיי, בואו נראה את FG. FG, הנה. מינוס 4, מינוס 2, זה 2, זה 4. מינוס 4, מינוס 2 בריבוע. מינוס 2, מינוס 4, זה פלוס 2, בריבוע זה 4. 0, 0, זה שורש 8. מה שנשאר לי, זה לבדוק. שורש 8, נכון? רוצים שזה יהיה חצי, שליש מזה. אז FG זה שורש 8, חלקי שורש 72 תעשו במחשבון, או אם אני מכניס אותם תחת שורש 1, זה יהיה זה, וזה תשיעית, שורש של תשיעית זה שליש. אז הראיתי, בסדר? בעזרת מספרים, חישובים, לא בגדי. ממשיכים, בואו נראה מה רוצים. אני חושב שהשאלה הזו בסך הכל היא אוורירית, והיא שאלה פיירית ובסדר, ולדעתי, אם אתם שואלים, זה סגנון של שאלות שצריך להביא בבגרות. בסדר גמור כזה. לומדים ממנה הרבה, בוחנים הרבה דברים, ולא שמים לנו מכשולים מתאים. זה אנחנו כבר בדלת 2, אנחנו בסוף. ממצע השיעורים של שתי נקודות HI, כך שנפח הפירמידה OFGI, יהיה שליש מנפח הפירמידה O, A, B, C, D. למצוא שיעורים של שתי נקודות HI, ככה שנפח הפירמידה, כך שנפח הפירמידה O, F, G, H, I הוא שליש מנפח הפירמידה, אוקיי. שימו לב, HI הם לא חייבות להיות על המישור שמצאנו. אם אני ככה עכשיו קראתי את הסעיף הזה. טוב, זה מאפשר לנו כנראה אין סוף אפשרויות. מה הניסוח פה? בדיוק עד שהחמאתי לשאלה בסוף נתקל באיזה? מצא שיעורים. אוקיי. תראו, למה? אני מכיר את הניסוח טוב של שאלות בגרות. זה כמו מי של... כל מילה, כל ניסוח, היי הידיעה או בלי היי הידיעה, יש לזה משמעות. אני הבנתי עכשיו, תוך כדי שאני מסתכל, שכנראה יהיה אינסוף פתרונות, אפשר למצוא אינסוף תשובות. מצד שני, אני קראתי את זה, וקראתי מצא השיעורים, את השיעורים של נקודות HI, ככה קראתי את זה במוח, את השיעורים, זאת אומרת, את השיעורים של נקודות HI, יש שיעורים מדויקים. בסדר? זה לא אינסוף. כתבו מצא שיעורים של שתי נקודות HI, זה מחזק לי את ההבנה שלי שכנראה יש אין סוף תשובות. אבל אני אלך ואחפש את התשובה הפשוטה ביותר, כי אנחנו לא רוצים לסבך לעצמנו את החיים. בואו נראה רגע. יש לנו את הפירמידה הזו, נכון? השטח שלה זה AB כפול AD, זה שטח בסיס, כפול הגובה, הגובה H, חלקי 3. מצד שני, הפירמידה השנייה צריכה להיות FG. FG שהוא שליש מ-AB, אני ארשום שליש AB. כפול אותו דבר, AD, חלקי 3. זה מצטמצם, וזה אמור להיות, אמרו שהנפח יהיה שליש, נכון? שהנפח יהיה שליש. זה AD, AD, AB, AB. לא עשיתי כפול H, גם ה-H מצטמצם. זאת אומרת, אני צריך למצוא צלע שנייה שהיא באורך של AD. אתם רואים? כי AB עכשיו בפירמידה החדשה יהיה שליש AB. עכשיו זה יהיה שליש AB. הגובה, אותו גובה, AD. AD 3 זה 3. אני חייב שיהיה משהו באותו דבר כמו AD. זה היה המלבן הקודם, A, B, C, D.
זה כבר שליש, אני צריך משהו באורך של ה-ID, כמו שאמרתי. את אותו דבר. אז רגע, אם אני אמצא את הוקטור הזה, אני אשים אותו פה. זה יבטיח לי שזה אותו גודל. זה לפה. מה האורך? מה הגודל של וקטור? וקטור, איזה אני מדבר? AD. גודל של וקטור זה גודל וכיוון. בסדר? בואו נראה. AD. אני רוצה את AD. נלך באותו קו. ראש זנב. 4 פחות 0. 4 פחות 0. מינוס 2 מינוס מינוס 6. 4. זה הוקטור AD. אני רוצה שגם הוקטור הזה יהיה אותו דבר, גודל וכיוון. שהוא יהיה גם, ואז זה מבטיח לי שיהיה פה מלבן. לפחות פה, עוד לא הגעתי לזה. רגע, איפה ה-H? מול ה-F אני אמקם את I. זה אותו עיקרון. זה יהיה I וזה יהיה H. גם פה יהיה על אותו עיקרון. אני אשים את אותו וקטור פה, גודל כיוון, ואז זה מבטיח ב-100% שזה מלבן, כי זה יהיה מונח לזה, מונח לזה. אותו גודל של וקטור, אותו כיוון. ולכן, מה עשיתי? מלבן. השארתי את הגודל, זה מה שחשוב לי, להשאיר את זה. כי זה שהוא שליש מ-AB, הוא מבטיח לי זה אותו גובה, זה מבטיח לי שהפירמידה, הנפח יהיה שליש. כלומר, להשאיר את הגודל של הצלע הזו. אז אני אדאג שהוקטור פה גם יהיה 4, 4, 4. בואו נראה. בואו נמצא את ה-X של I. איך עשינו קודם? AD, נכון? AD. זה פחות זה. למה מחקתי ככה במהירות? D זה מינוס 2. 4, 4. עשיתי AD. בסדר. אז גם פה אני אעשה. X, ה-X של I, מינוס מינוס 4, זה צריך לתת לי 4. אז X פלוס 4 שווה 4, X 0. בואו נעבור ל-Y. Y של נקודה I, מינוס מינוס 2, ייתן לי גם 4. נעביר 2, נקבל 2. כנ"ל עם Z. Z של I, נקודה I, מינוס 0, שווה 4, זה 4. בואו נראה את 0, 2, 4, יפה. בואו נראה גם פה. ה-X של H, X מינוס מינוס 2, זה פלוס 2, צריך לתת לי 4 ולכן 2. Y מינוס מינוס 4, פלוס 4, גם צריך לתת 4 ולכן 0. ו-Z מינוס 0, Z מינוס 0, צריך לתת לי 4, Z שווה 4. מצאתי שתי נקודות, HI, ככה שמבטיחים לי שיהיה מלבן. אני יודע שהמלבן הזה, השטח שלו יהיה שליש מהשטח של ABCD. הגובה הוא אותו גובה, לחלק לשלוש זה אותו דבר, ולכן זה יהיה, הנפח יהיה שליש. בסדר? כן, אפשר למצוא אין סוף, כי זה לא חייב להיות במישור הזה. דוגמה, יכולתי לעשות מקבילית. אני נמצא ב-F ו-G. יכול שזו תהיה נקודה I, וזו מקבילה לה תהיה H. הבסיס יהיה מקבילית. זה אותו דבר. למה? כי זה שומר עדיין על האורך של AD. נכון? אנחנו נעשה FG כפול Z, שזה אותו גודל של AD, כמו שהיה קודם. זה הכל, זה הפתרון של השאלה הזו. אתם מוזמנים להיכנס לאתר קיבינימטיקה, לבקש ולצפות בשאלות של בחינות בגרות ושל ספרים. כמו כן, לא לשכוח לעשות לייק לסרטון ולהירשם לערוץ. תודה, ביי, להתראות.